הגוזלים שלי עזבו את הקן, פרסו כנפיים ועפו, ואני ציפור זקנה נשארתי בקן, מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. אבינו כולכם, אנו מסביב, שלכם כוכב תורה, תכירם סגולה ועבודה, ונשמח תחת השם, עלה נעלה, קדימה ועקיבא, עדנו נעלה, קדימה ועקיבא, גוזל חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח יש נשר בשמיים, גור לך.